אני צריך את המרחב שלי מקום לעצמי להשאיר כדי לשבת סל עם החבר'ה אף פעם אל תגידי שאת לא אחת מאלה כי זה בולשיט מדברת באוויר רוב הבנות אותו דבר מדבר בשם כל הגברים תגידי איך את מצפה לבנות מערכת יחסים לשחק משחקים ששנינו מפסידים מצד אחד את רומזת סימנים מצד שני את ממציאה תירוצים זה לא לעניין אני לא מטומטם אני לא צריך קרסיה עכשיו למצוא ציד אדם נו טוב אומר לך את זה חד וחלק יש עוד הרבה דגים בים זה לא אני זאת הרי כולו שלמה אבל תהיי בטוחה, אני יכול לנסות תני לי מרווח, תני לי זמן רק אל תעמדי לי על הראש מספיק לחשוש יש לי אחריות אבל אין מחויבות אני לא משחק משחקים, אני לא שחקן אם את רוצה אני יכול להיות ה-MVP אישה בונה, אישה הורסת, תחשבי טוב לפני שתרצי לעזוב תחליטי לפני שיהיה מאוחר אל תלך לכי כשיהיה מוכר מאמינה לחברות במקום בנו מקשיבה להורים במקום שנעשה את שלנו יתונת מה אני אגיד לך זה לא הולך אני ואת גם